השיעור שלנו היום יעסוק בערך הספרה במספרים בתחום הרבבה, בתחום 10,000. אז נתון לנו המספר הזה. 2,345. השאלה, מה ערך הספרה 4? מה זה אומר ערך הספרה? הספרה 4 נמצאת במקום מסוים בתוך כל המספר הזה. וזה אומר שיש לו ערך מסוים. הוא שווה לכמות מסוימת. אז הנה בית המספרים, וזה המספר. יש לנו 2,345. זאת אומרת שבאלפים הכמות שלנו היא כמות של 2 מניפות 1,000. לכן זה 2,000. במאות יש לנו 300. בעשרות יהיו לנו 4 עשרות. ובחמש יהיו לנו בסך הכל 5 יחידות. אם אני מסתכלת על המקום של הספרה, האות החשבונית 4, אני רואה שהיא נמצאת בעשרות. ואני רואה שיש 4 עשרות. זאת אומרת שה4 במקרה הזה הוא לא רק 4, הוא 40 או 4 עשרות. מה ערך הספרה 3 במספר הזה? אם יש לנו 300, אז ערך הספרה 3, 300. מה ערך הספרה 5? הספרה 5 ממוקמת ביחידות. יש לנו בסך הכל 5 יחידות, ולכן 5 שווה 5 יחידות. ומה ערך המספר ספרה 2? ערך הספרה 2 הוא 2,000 או 2,000. שאלה, מה יקרה אם נחליף את הספרה 4, בספרה 6? אני בסך הכל מחליפה פה בין 4, במקום 4, אני אשים 6. בצורה כזו. אני צריכה להוסיף גם לעשרות. זה אומר שעכשיו יש לי יותר בעשרות, רק במקום של העשרות. 10 ועוד 10, 2 עשרות. זוכרים ש2 עשרות זה בעצם 20. אז מה שקורה, שכרגע המספר שלנו גדל. הוא גדל ב2 עשרות או ב20. מה יקרה אם נחליף את הספרה 4 ונשים במקומה את הספרה 1? מה יקרה למספר? הוא יגדל? הוא יקטן? בואו נבדוק. הכנסתי את הספרה 1 במקום הספרה 4. 1 היא ספרה שהערך שלה הוא קטן יותר מהספרה 4, מ4 בעצם. אבל בואו נזכור שאנחנו נמצאים במקום של העשרות. אז בעצם האחד הזה הוא לא סתם 1, הוא 10. ולכן אני צריכה להשאיר רק 10. עכשיו ראינו שהמספר שלנו קטן.
הוא קטן כי מקודם היו לנו 4 עשרות, הורדתי 10 אחת, 10, 10 שנייה, 20, 10 שלישית, 30. זאת אומרת שהמספר החדש שלנו הוא 2,315. המספר שלנו קטן ב3 עשרות או ב30. מה יקרה אם נחליף במקומות של הספרות? נשים את 4 במקום של העשרות, של המאות, ונחליף את 3, נחליף לו מקום ונשים אותו בעשרות. האם המספר שלנו יגדל או יקטן? בואו ננסה להחליף מקומות. 3 מגיע לעשרות, 4 מגיע למאות. אז נכון שעכשיו בעשרות יש לי מספר קצת יותר קטן. אבל מה קרה במאות? יש לי מספר קצת יותר גדול. אז בעצם המספר שלי גדל. כל המספר התקבל מספר חדש לגמרי, והוא גדול יותר מהמספר הקודם. 2,435 יותר גדול מ-2,345. נתון מספר. אוי, חסרה לי ספרת עשרות. איזו ספרה אני יכולה לשים במקום הריק על מנת שנקבל מספר שהוא קצת יותר קטן מ-5,340. במקום הזה, הריק, במקום הריק הזה, המקום הוא מקום העשרות. איזה מספר אני יכולה לשים שם כדי שיצא לי מספר יותר קטן מ-340? האם אני יכולה לשים פה את הספרה 4? לא ממש. עכשיו יש לי 5,344. זה יותר מדי. זאת אומרת שאני צריכה ספרה שהיא קצת יותר קטנה מה-4 הזה. אני יכולה לשים 3, אני יכולה לשים גם 2, ואני יכולה לשים 1, ואני עדיין שומרת על החוק הזה. מספר קטן מ-5,340. מה יקרה אם אני ארשום כאן 0? 0 עשרות. אני עדיין שומרת על התנאי. אז אם נרשום את הספרה 4, נקבל את המספר 5,344. הוא גדול מדי. לכן, כמו שאמרנו, נוכל לרשום את הספרות 3 או 2 או 1 או 0. נתון לי המספר הזה, 82. מה יקרה אם אני אוסיף את הספרה 1 בצד ימין, בצד ימין של המספר? זאת אומרת, אני אוסיף אותו, את ה-1, מאחורי ה-2. יתקבל לנו מספר חדש לגמרי. הפעם המספר החדש הוא 821. מה קרה למספר? המספר הפך
למספר תלת ספרתי. יש בו 3 ספרות, 8, 2 ו-1. ה-8, שימו לב, זז למקום של המאות. ה-2 זז למקום של העשרות, וה-1 תפס את המקום של היחידות. ה-1 נמצא במקום של היחידות. ולכן המספר מאוד גדל. גם הערך של ה-8 גדל. הוא היה 8 עשרות, ועכשיו הוא 800. זה הרבה יותר גדול. גם ה-2 גדל. הוא היה בסך הכל 2 יחידות, קטן מאוד. ועכשיו הוא הפך ל2 עשרות. שינוי קטן, אבל הופך בחשבון לפעמים לשינוי ממש ממש גדול. נתון לנו עוד פעם המספר 82. מה יקרה אם אני אוסיף את הספרה 1 בצד שמאל, לפני ה-8? לפני ה-8. התקבל המספר 182. מה קרה למספר? התקבל מספר תלת ספרתי, אבל האם הערך של ה-2 והערך של ה-8 השתנו? לא. 8 נשאר במקומו, ו-2 נשאר במקומו ביחידות, ולכן הערך שלהם לא השתנה, אבל המספר כולו כן השתנה. אז אני שולחת אתכם לעבוד בחוברת, בעבודה עצמית, ותוכלו לשלוח לי צילום של עמוד 48 לוואטסאפ. אז תודה רבה על ההקשבה.